וימים טובים אלו הם מכיוון שיכולה להיות אהבה בעולם ויש זמן קוסמי בעולם שאפשר בו לקיים את בחינת האהבה. כאשר אנחנו באים לדבר על האהבה, היא ודאי דבר חשוב לכל אדם. האדם שנמצא בעולם הזה הוא נתון לחוקים גשמיים. והגוף, הגשמיות, לא יכולה לאהוב. ובכל זאת, אנחנו רוצים להגיע לאיזושהי אהבה. ואותה אהבה יכולה להתקיים רק בנפש, דיינו רק בחלקים הפנימיים של האדם, ולא במה שנראה לעיני החושים. ישנם ארבע בחינות שמונות את האהבה, שאותם צריכים לפתח בתוך זוגיות, אבל גם אדם בתוך עצמו, גם האדם בעולמו. וארבע המרכיבים הללו, הם יכולים לראות כחיצוניים, אבל הם יכולים להיות גם מאוד מאוד פנימיים. הדבר הראשון שהזוגיות צריכה לשמש הוא מעין חוף מבטחים, מקום שבו תמיד יש לאדם, סליחה, לאן לחזור, לאן לחזור, איפה להרגיש בטוח, מקום שהוא יודע שכשהוא חוזר לשם יש לו את כל מה שהוא צריך לקיומו, מקום שמשם הוא לוקח את האנרגיות הקיומיות שלו ואת מה שמאפשר לו ללכת למקום חדש, להמשיך לצאת למעין מאבק עם היצר הרע כדי להגדיל את האהבה. ולכן חוף המבטחים הזה, שהוא כנגד מדרגת העיבור של האדם, זה סביבה שהזוגיות צריכה לשמש לו. חייב להיות בה הרבה ביטחון, היא חייבת להיות סגורה, היא חייבת להיות מאפשרת באופן בסיסי את כל מה שאדם צריך במקומו. היא חייבת להיות כזאת הסביבה שהיא מבטרת על עצמה והיא באה רק לקיום של אותו פרט. כאשר אדם בא, אישה באה לבעלה ובעל בא לאשתו, הוא צריך להרגיש שהוא לא פוחד מכלום, שהמקום הזה שלו ביחד יכול לתת לו הגנה בפני כל העולם כאשר נצמדים לה ביחד. אם כך, למה לא נשארים במקום הזה שלה ביחד? למה צריך להמשיך תנועה מאשר הביחד? התשובה היא, כי במצב של עיבור אי אפשר להתפתח. המקום הזה שלה ביחד הוא רק חוף מבטחים, מקום של עיבור, אבל אין בו התפתחות. היכולת שלנו לבוא במגע עם החוץ מאפשר לנו להתפתח ולהגדיל את העני המשותף שלנו. כאשר אנחנו יוצאים החוצה, אנחנו צריכים שהזוגיות, גם מבחוץ, גם כשאנחנו בחוץ ולא מתרחקים יותר מדי, היא נותנת לנו אפשרות של תמיכה. כי לכל אחד יש מטרות, וגם לעני המשותף יש מטרות. כאשר יש לנו מטרות שהזוגיות מתחילה לייצר, אז את המטרות האלה אנחנו צריכים לייצר ככאלה שיש להם מקור תמיכה, שמשהו מזין אותם, שהצד השני יודע שאיפה שאני יכול להתייעץ, איפה שאני יכול לקבל תמיכה, איפה שאני יכול לקבל מצב רוח, מקום שאני יכול, שיכול להכיל את מצוקות הנפש, את היכולת לפרוס את הדברים, זה אצל הצד האחר. בן הזוג אצל בת הזוג, בת הזוג אצל בן הזוג. ושם החוב מבטחים הזה שמשמש לי פתאום כתמיכה למטרות שלי, או כתמיכה להתפתחות שלי, כתמיכה להתפתחות של היחד, יש בו כוח עצום. כאשר מקיימים, זה כמו מצב היניקה, כשמקיימים את בית הבחינות הללו, בית הבחינות הללו מייצרים זוגיות יציבה, בוטחת, מזינה את ההכרח של האדם בעולמו. בחינות האלה יכולות להיות בגשמיות, והן יכולות להיות ברוחניות. כאשר הן באות בגשמיות, אז כל חברה צריכה לייצר את זה. כל חברה חיצונית. אבל כאשר באים לאהבה,
צריכים את התמיכה הזאת בעיקר בנפש, ברגש, במחשבות, בדמיון, ברצון. שם צריך לקיים בכוחות הנפש את אותו חוף מבטחים. לדעת שפה אני יכול להרגיש כראוי, פה נותנים לי תמיכה להרגשה, למחשבה, לדמיון, לא הפרוע, לא הגופני, לדמיון האמיתי שלי. אני יכול באמת גם לברר את הדמיונות שלי במקום הזה. והיכולת שלי לברר במקום של חוף מבטחים, כמו בעיבור, מאפשר לי לקיים את כל האיברים שלי בהרמוניה, בלי שאני צריך לבוא איתם במגע החוצה. המקומות האלה מייצרים יחד, גם בתוך חברה, החברה צריכה להכיל את החברים, לתת להם חוב מבטחים, לתת להם להרגיש שפה כשהם באים לחברה, הם יכולים לקבל מתוך החברה את הקיום שלהם, את ההתפתחות, את חלוקת האיברים, את היכולת לברר, את היכולת לברר את המחשבות, הרצונות, הרגשות, לדמיין ולבדוק את הדמיון הזה, האם הוא מתאים לדמיון האמיתי של האדם, או שהוא הדמיון החיצוני, הפוגע, המפריע, המפריד את ההרמוניה, או שהוא באמת דמיון אמיתי. אלה שתי הנקודות הראשונות. נקודה הבאה, היא מתחילה להיות שייכת לאישה. לאישה שבנו. והנקודה הזאת, היא נקודה שהיא אחת החשובות בנפש של חסיד. נקודה הזאת זה יצירת השתוקקות. לא רק לביחד. לכל מה שיש מחוץ לנו ומה שבתוכנו. שלא סתם תהיה שמחה. שנלמד איך מייצרים את ההשתוקקות הזאת לביחד. ולביחד שולר ומתפתח. כי אם אין את ההשתוקקות הזאת, אין תענוג, אין שמחה אמיתית. אז יש לנו חוב מבטחים, הזוגיות תמיד תשמר, תמיד תקבל תמיכה, אבל לא תהיה שמחה. והשמחה חייבת לבוא, להתחיל לבוא מתוך כך שתהיה השתוקקות. בצד האישה שבאה לתת את ההשתוקקות, צריכה לעצור לרגע ולראות שמה שנותן לנו את ההשתוקקות בחיים זה הגוף. ואומר הזוהר הקדוש שהאישה היא כגופו של האדם, והגוף נותן לנו השתוקקות חיצונית. ואנחנו לכאורה נבוכים. האם אני צריך את ההשתוקקות החיצונית הזאת? הרי ההשתוקקות החיצונית מביאה אותנו, או עלולה להביא אותנו, למקום שהוא דווקא מנתק אותנו מהקשר. אז מה לעשות? להבין את המנגנון של החיים שלנו פה. אמרנו בתחילה שאנחנו רוצים זוגיות נפשית, פנימית, עמוקה, ששייכת לנשמה ולא לגוף. אבל הגוף מרגיש את ההשתוקקות, הגוף החיצוני. צריכים לקחת, ללמוד איך לוקחים וממירים את ההשתוקקות החיצונית הזאת להשתוקקות פנימית. וזה תלוי בעיקר בכך שאדם דבוק בתורה. דבוק באיזשהו סדר רוחני. היכולת שלו לינוק מאיזושהי אמת ומוסריות שהוא מחבר אותם. היכולת של האדם להרגיש את המוסר הפנימי ולרצות להתפתח מתוכו, להרגיש גם את פרטיותו אבל גם את המוסר הפנימי העמוק שלו, מאפשרת לאדם להגדיל את ההשתוקקות למקום הנכון. הוא צריך להאמין כשהוא מגדיל את ההשתוקקות שהאור האלוקי בא מהבורא יתברך, ושהוא בטוח שאפשר לקבל את האור הזה. הוא צריך להתחיל להרגיש, לחוש ולעזר בדמיון בשל כך בדברים הרוחניים, הנפשיים, האלוקיים שיש בה ביחד, ולהתחיל להרגיש את המעט של זה, ומתוך זה לבוא להשתוקקות. צד הגוף הוא צד מאוד חשוב בה ביחד, וצד הגוף צריך להתבטא בפעולות שעושים, במעשים, ביכולת, למשל, לצאת יחד לחוויות, לטיולים, לשמוע מוזיקה, כל מה שאדם אוהב לעשות. שזה מייצג את מקום ההשתוקקות של האדם, שזה מפגיש את היחד עם ההשתוקקות, ואם זה בא בלי חוף מבטחים ובלי יכולת התמיכה, אז ההשתוקקות הזאת יוצרת ריבים, יוצאים לטיול ורבים, שומעים מוזיקה ולא טוב, קונים בית גדול ורע. למה? כי אין את שתי הבחינות הראשונות. לכן קודם עובדים על שתי הבחינות הראשונות, ורק אז מגדילים את ההשתוקקות. וכשגדילה ההשתוקקות, לא יודע בכך.
אלא צריך את הדבר האחרון, שנקרא זיווג פנים בפנים. צריך להרגיש תענוג, להראות ולהיות עם פנים שמחות, להיות באיזושהי הרגשה שטוב לנו, טוב הביחד, להעצים אותו לא רק מבחינת המטרות, להעצים אותו מבחינת ההרגשה. היכולת לאהוב היא יכולת נפשית. זה סוג של תוצאה של כל מה שעשינו קודם, וצריכים להיות איכשהו פתוחים למקום האהבה הזה. הנקודה הזאת היא נקודה ממש לא פשוטה. היכולת לאהוב לכאורה שמה את האדם במקום שאין לו שליטה. כי הוא בא למקום חדש, לאיזשהו אני במרחב האינסופי. הוא בא לאני שהוא לכאורה מנותק מהקרקע, והוא לא תמיד מוכן למסור את עצמו למקום הזה. ולכן הוא בורח כל פעם מהמקום הזה, וזה קורה לנו בכוונה ככה מלמעלה, כדי שנוכל להמשיך לעבוד על ג' הבחינות הראשונות, שהם חוב מבטחים, תמיכה והשתוקקות. כי אם היינו כבר באהבה השלמה, היינו שוכחים לעבוד עליהם, והיינו באים אל אותה אהבה השלמה רק בנקודה אחת. ולא היינו מתקנים את שאר הנקודות, וממילא היינו נופלים. אז הקדוש ברוך הוא לא מאפשר לנו להיות באהבה השלמה הזאת באופן תמידי, כדי שנוכל להמשיך ולתקן. ודרך התיקון בזוגיות היא כשיש לנו רק לעתים, כמו בשבת, מפעם לפעם, את נקודת האהבה, אז צריכים לזכור שכשאין את נקודת האהבה הגדולה הזאת, יש לנו מקום לעבודה. במה צריך לעבוד? בשלושה הדברים הראשונים. מה הם? מה הם? זוכרים? חוף מבטחים, תמיכה, כדברים ראשונים. השתוקקות, התחלת העצמה, ואחר כך תענוג של אהבה והרגשה של יחד, איזושהי התמסרות של תענוג. התמסרות לתענוג של היחד. ואז יש אהבה שלמה, שיהיה תענוג מהיחד. כאשר אדם הולך בדרך זו, וכל פעם מחזק את נקודת ההרגשה הזאת, ואיפה שהוא נופל, הוא חוזר מיד לשתי הבחינות הראשונות, וכך בונה את הזוגיות שלו, אז יכול להגיע לשיאים ולעשות נחת רוח לבורא יתברך. כי בט"ו באב זה יום נפלא, שבו אדם כדאי שיגדיל את היכולת שלו לאהוב. אחד הדברים הגדולים שגורמים לאדם להתחיל לעשות עבודה זה מודעות. המודעות לביחד, המודעות לצד השני, המודעות לנפש, לחוקים, היכולת ללמוד עליהם, היכולת להרגיש אותם, להתגעגע למקומות הפנימיים. כאשר אדם מתחיל להיות יותר מודע לדברים, הוא יכול לפעול אותם. תקשורת בריאה, בונה, קשובה, נותנת לנו את האפשרות לבוא למקום של מודעות גבוהה לזוגיות, ואז מתוכה לפעול את אותם דלת בחינות שדיברנו בהם, ואז זה הופך להיות גם משהו פנימי, ולא רק משהו חיצוני. שנזכה בעזרת השם שנוכל לאהוב באמת, לאהוב האחד את האחר, שהאהבה הזאת תתפשט מתוך זוגיות בריאה לכל עם ישראל, כל משפחה, לכל לקהילתה והקהילה לעם ישראל, ועם ישראל לעולם כולו. ובעזרת השם נצליח להגדיל את האהבה דרך פנימיות התורה לכל העולם כולו, דרך הזוהר הקדוש, דרך חוכמת הקבלה ותורת ישראל, תורת השם, נעשה ונצליח.